מכבי נתניה, הנה המגרש של מכבי נתניה, שעכשיו עושים פה שיפוצים של מכבי צעיר. אוקיי. אז ממשיכים מפה. עכשיו הולכים לעשות ירידה! תתכוננו! וזה כפתור למי שלא יודע. הנה, אז אחורה אותו, אחורה. לא נשבר, זה חשמונאים ישר. הנה המגרש, הנה הישר, הנה כל חשמונאים. אוקיי, יפה היה, חשמונאים, זה כל חשמונאים. והרחוב השני שלה, אז כן, זה היה הכל, נקווה שנהנתם, אז ביי.